באמת ביום הזה להבין שגם אנשים רגילים שלא נחשפו בעבר לספורט פשוט צריכים לקבל החלטה ולהתחיל. החיבור הזה לתזונה, לפעילות הגופנית, להמון דברים שבסופו של דבר יוצרים איש בריא בגופו ונפשו. ואין ספק שזה גם משפיע בסוף על הבית, על הילדים, על החברה מסביב. ועל זה, לזה אורח חיים בריא. ככה אנחנו בונים צבא בריא ובעיניי גם שמח. כשאנחנו חיים באורח בריא ומסודר, אנחנו גם בסופו של דבר מצליחים להפיק מעצמנו יותר. אם אתה מקבל החלטה שאתה רץ את זה 2 קילומטרים, למרות החום, למרות החול, למעשה קיבלת החלטה והגעת אל היעד. ואת הדבר הזה אפשר ליישם בכל דבר ביום-יום. זה נותן עוד מימד לחיים שלהם בצבא ומחוץ לצבא. הכל מביא למצוינות.